הרבה אנשים שואלים אותי מה זה אקטואריה. אקטואריה זה המקום שבו מדע וביזנס נפגשים. אקטואריה זה מקצוע שמשתמש בכלים כלכליים, מתמטיים, מימוניים, סטטיסטיים, כדי לנסות להעריך מה יהיה בעתיד על בסיס מה שהיה בעבר. מכירים את המשפט על משק כנפי הפרפר בסין שמפיל את הבורסות בניו יורק? זו אקטואריה. מה הסיכוי שיפגע בי עכשיו ברק? לא קרה. זו אקטואריה. אז למי מתאים ללמוד אקטואריה? לכל מי שיש לו תואר ראשון בתחום כמותי ויש לו רצון להשתלב בדרגות הבחירות אל עולם הניהול הפיננסי. המקצוע הזה ישים בחברות ביטוח, קרנות פנסיה, בנקים, קרנות השקעה. מגיעים למקומות שבו מחברים את הבעיות הכי מורכבות של המאה ה-21 עם הצורך לפתור אותן. להבדיל ממקצועות אחרים שהולכים ונכחדים, המקצוע הזה תמיד יהיה לו ביקוש והביקוש יגדל. אז למה לבוא ללמוד אקטואריה באונו? כי תוכנית הלימודים שהכנו מותאמת פיקס לדרישות השוק ולדרישות הלימודים הכי מחמירות בעולם. התוכנית בקריה האקדמית אונו מוכרת על ידי אגודת האקטוארים בישראל ועל ידי האגודה הבריטית שהיא האינסטנציה העליונה לאקטואריה בעולם. המשמעות היא שאם יש לך תואר באקטואריה מהקריה האקדמית אונו, אתה יכול לעבוד בכל העולם. אין עוד מקצוע שמתעסק באי-וודאות ומשפיע על השווקים הפיננסיים כמו אקטואריה. שמעתם את ענת? בואו ללמוד איתנו.